זה היה בליל סתיו אפלולי. לא ראיתי אותו מאז האוניברסיטה. הוא היה מאנשים שיש להם הכל. יום אחד הוא הזמין אותי לאחת המסיבות המפורסמות שלו. המון אנשים היו שם. אבל בכל זאת, כשהסתיימה המסיבה, הוא הזמין אותי לבית שלו לאיזה משהו לשתות. כמו שהיינו עושים פעם. לא ידעתי להגיד מה, אבל משהו בו היה שונה. אני לא הבנתי באותו לילה שהיום הזה היה היום ששינה הכל. מה לא התראינו מאז האוניברסיטה, אה? כן, גדלת קצת מאז. אני גדלתי? תן לי את העיקרון אתה. אתה מכיר אותי, אני עדיין אותו בנקאי פשוט וצנוע עמוק בפנים. רק שאני עכשיו בבעלים של הסניף. מאוד מאוד צנוע אתה. וואלה אחי, צריך לעמוד ברגעים הקשים, אין מה לעשות. באמת שאין מה לעשות. מה איתך? אתה יודע, עושה כסף גדול עכשיו מאז שיצאנו. זה לא הכל כסף, אתה יודע. הכל כסף, אחי. כסף זה לא הכל בחיים. אין, כסף זה הכל. כסף מביא לך אושר. כסף מביא לך בחורות. כסף מביא לך את הבית הזה. כסף מביא לך את המכוניות. כסף מביא לך את האונייה שמחכה לי במזח. את האונייה? את האונייה. כסף זה הכל. זה לא הכל קשור לכסף בחיים האלה. בסוף אתה תהיה עבד של הכסף, אתה חי בשביל הכסף. כסף עבד שלי, אני שם אותו בכיס הקטן. אז מה אתה מעדיף לעשות? לתקן את העולם? אין בזה כסף, אחי. איך אתה תחיה? רק תסבול כל החיים. מה, תראה את כל האנשים בעולם האלה, כל הטרוריסטים האלה עכשיו במדינה, אחי. רק הורגים, רק רצח יש להם בעיניים. אלה מגיע להם אחד אחד למות. כן? אתה מעדיף פשוט להרוג אותם? ברור. מה אתה חושב שצריך לעשות? מאסר עולם. אין, אחי, אין מאסר עולם. ישחררו אותם, אחי. חייב לשחוט אותם, להעיף אותם מפני כדור הארץ. אני לא מסכים איתך. מוות זה לא הפתרון. אפשר לחנך אותם מחדש, אפשר לשפר אותם. אי אפשר להשאיר אותם על האדמה הזאת חיים. אתה יודע מה? אם אתה חושב מאסר עולם כזה פתרון טוב, בוא נעשה התערבות, אין לי בעיה, אחי. אתה נשאר אצלי שנה במאסר, אתה תשתגע, אחי, אין לי בעיה לתת לך $1,000,000, אתה לא תצליח. אתה יכול לצאת מתי שבא לך, כל מה שאתה רוצה אני מביא לך, אחי, הכל, אני בא לך עד הדרך. אתה יכול לצאת מתי שבא לך, אחי. אם אתה מצליח, אתה מקבל $2,000,000. שנה? או שנתיים אפילו. שנתיים? אתה כזה בטוח עם עצמך? כן. לא, שנתיים, $2,000,000. אם אתה יוצא אתה מפסיד. סגרנו. כשהגעתי לכאן ביום הראשון הייתי אדם אבוד. אדם שונה. אחד שרוצה לשנות את העולם, אבל לא באמת יודע איך. בהתחלה ביקשתי ממך דברים, כי ניסיתי לשכוח. אלכוהול, סיגרות ותמונות של מקומות ואנשים. היו רגעים קשים, רגעים שחשבתי לוותר, לצאת. הרגשתי שזה חסר טעם, אבל משהו בהתעקש להמשיך. החלטתי לא להיכנע לעצמי, ולהסיק את המחשבה שלי בדברים אחרים, חדשים.
כדי לשכוח שאני כאן, ביקשתי ממך עיתונים ומגזינים. רציתי להבין מה קורה בחוץ, כשאני כאן בפנים, סגור ולבד. אך עדיין משתוקק להרגיש כחלק מהעולם החיצון. התחלתי לקרוא. פעם ראשונה שבאמת קראתי ספרים היה כאן. לפני כן קראתי רק כשצריך ללמוד משהו לתואר. לא כדי להעביר את הזמן. אבל כשאתה מרגיש שהזמן לא זז, הדברים נראים אחרת. אהבתי את הרומנים שהבאת לי. בעזרתם הרגשתי חופשי. יכולתי להיות בכל מקום ובכל זמן. אבל באיזשהו שלב כבר לא מצאתי בהם טעם. ולאחר מכן, שנאתי אותם. אז ביקשתי ממך ספרי רוח. דעת, פילוסופיה, גוף האדם. את כל כתבי המין האנושי. הרצון להמשיך ללמוד ולדעת החזיק אותי בשפיות. קניתי את החומה שלי ממכם, בני אדם. ועכשיו, אני יותר חכם מכולכם. אני בז לכם. לחוכמה שלכם, לאשליות ולתעתועים שלכם. יום אחד המוות ייקח אותנו בפני האדמה. איתנו ייקח גם את ההיסטוריה כולה. דעתכם מטרפה ואתם הולכים בדרך שגויה. אתם חושבים את השקר לאמת. ואת הכיור ליופי. החלפתם את השמיים בארץ. אני לא רוצה להבין אתכם. .7% here, a loss of 37 points or so. Apple shares are just getting hammered this morning. We're down by between 3 and 4.5% generally across. Black Monday, the day the Dow dropped more than 500 points. The day the Dow dropped more than 22%. Almost double the day of the Black Monday that signaled the כדי להראות כמה אני בז לכם. אני מוותר על 2 מיליונים ועל ההתערבות הזאת, שפעם ראיתי בה כתכלית חיי. עכשיו אני מבין שטעיתי. ולכן אני מתכוון לצאת מהתא שלי 5 שעות לפני מועד הסיום, ובכך להפר את חלקי בהתערבות. אמרת שהגשם ישטוף את הדמעות, אבל הגשם הפסיק והדמעות ממשיכות, הן זולגות אל הכאב הרחם, יורדות בכל העולם.